השבוע פורסם כי בית המשפט המחוזי בחיפה אישר תביעה ייצוגית נגד יודפי פיננסים בטענה להטעיית לקוחות במסגרת שירות איתור כספים אבודים. השופט רון סוקול קבע כי הצגת הדברים הייתה מטעה וכי אף אדם בר דעת לא יסכים לשלם 20% מכלל חסכונותיו עבור שירות כזה. מדובר במהלך חריג שמצטרף לקנס בגובה 5.5 מיליון שקל שהטילה רק לאחרונה רשות שוק ההון על החברה, וממחיש שוב את ממדי הבעיה בשוק החיסכון הפנסיוני, שבו אלפי ישראלים נופלים קורבנות לגביית עמלות מופרזות על שירותים שניתנים למעשה בחינם. בנושא החשוב הזה אני רוצה לצרף את אילן רוזנברג, שותף מנהל בקרן הגידור ארביטראז' ואליו. אז יודפי פיננסים, גם תביעה ייצוגית וגם קנס של 5 מיליון שקלים. על מה מדובר בעצם? אז יודפי פיננסים בבעלות של גברת ליטבק, היא סוג של סוכנות תיווך כזאת, ספק סוכנות ביטוח. הם מציעים שירות של איתור כספים אבודים לכל מיני אנשים שהם פונים אליהם באינטרנט, מציעים כמובן לאתר כספים אבודים, ומי מאיתנו לא ישמח שיאתרו לו כמה עשרות אלפי שקלים אי שם שנשכחו מהעבר הרחוק. הקאץ', בתמורה לשירות הזה הם גובים 20% מהתמורה, ממה שהם מצליחים להשיג, ובאמצעות אנשי מחירות מאוד אגרסיביים לכאורה, משכנעים אנשים לחתום איתם על הסכם כדי שהם יאתרו את הכספים האבודים. עכשיו, על פניו זה שירות שיכול להיות מועיל לאזרחים. הבעיה היא שאני ראיתי הסכם כזה, לא של החברה הזו, אבל של חברה מתחרה, ובהסכם, בעמוד האחרון, בערך בעמוד העשירי, רשום שהלקוח צריך לפרט איזה נכסים כבר יש לו שהוא מכיר, קרנות השתלמות, קופות גמל, כל מיני פוליסות חיסכון ואחרות. ואם הוא לא מפרט, והרבה מאוד אנשים, 90% לא מגיעים לעמוד הזה בכלל, לא קוראים אותו ולא מפרטים, אז זה נחשב נכס אבוד. זאת אומרת, לא רשמתי שיש לי קופת גמל במיטב, הם יתרו את הקופה הזו באמצעות המסלקה הפנסיונית, ואני צריך לשלם להם 20% מהכספים שהם מצאו. כמובן, רשות שוק ההון רואה בזה צעד פסול, הם כנסו את החברה, כל אחד יכול בעצמו לעשות את השירות הזה, נדבר על זה תכף בהמשך, וגם הוגשה תביעה ייצוגית על המרמה הזו שלכאורה הם מבצעים מול הלקוחות. אז הם גם תביעה ייצוגית וגם קנס של למעלה מ5 מיליון שקלים. אנחנו רואים הרבה מקרים של עוקץ, איך אפשר להימנע מליפול קורבן לעוקצים כאלה? אז קודם כל לא להתפתות לכל מיני שיחות טלפון עלומות והצעות מפתות. אין ארוחות חינם בשוק ההון או בשוק הפנסיוני או בכלל בחיים. כל אתר שאנחנו נכנסים אליו צריך לבדוק בתחום הזה הפנסיוני שיש לו את הסיומת gov, שזה government, co.il או gov.il. ברגע שאנחנו לא רואים את הסיומת הזו ונכנסים לברר למשל את היתרה שלנו באתרים כמו הר הביטוח, הר הכסף, המסלקה הפנסיונית, יש המון אתרים מתחזים. אפילו היום עשיתי בדיקה בבוקר ויש סוכנות שרושמת בשם שלה בגוגל כדי שתהיה ראשונה את שם הסוכנות עם המילה גוב, כן? קצת להטעות את הציבור. אז צריך להיכנס לאתרים הרשמיים בלבד. צריך ללמוד על כלים שיש לנו שמאפשרים לנו לאתר נכסים אבודים או שלא בלי עלויות בכלל. גם המסלקה הפנסיונית שאנחנו יכולים להוציא דוח על כל הנכסים שלנו הפנסיונים, הדוח עולה 18 שקלים בלבד. לא צריך לשלם מאות ואלפי שקלים לגופים, לצדדים שלישיים שיעשו את השירות הזה עבורנו. הר הכסף, הר הביטוח, אפשר לאתר חשבונות בנק אבודים, קרנות אבודות, חשבונות של יורשים שקיבלנו בירושה, חשבונות לא פעילים, והכל שירות שניתן על ידי המדינה, משרד האוצר, ללא עלות בכלל. אז להכיר את המונחים האלה, להכיר את האתרים, להימנע מכל מיני הצעות ושיווק אגרסיבי במדיה, בתקשורת, בפייסבוק, אינסטגרם, ואפילו הודעות וואטסאפ או הודעות SMS, להיות חשדן לגבי ההודעות האלה ולנסות להשיג את הדברים או להגיע למידע באופן עצמאי ולא באמצעות כל מיני מתווכים עלומים שרק גוזרים קופון על הדרך. בשורה התחתונה, יש מה לעשות מול ניסיונות הונאה כאלה? כן, ראינו הרבה ניסיונות הונאה לאחרונה. עכשיו מדובר פה על איתור כספים אבודים, זו שיטה שכבר עובדת 2-3. ראינו את סלייס גמל. מציעים ללקוחות הלוואה
ללא ריבית, בתמורה לזה שהם יעבירו את קופת הגמל, קרן ההשתלמות, מגופים מבוקרים ומפוקחים כמו הפניקס, מיטב, אלטשולר וכן הלאה, לסלייס גמל, ובתמורה יקבלו הלוואה ללא ריבית. ברגע שאנחנו רואים תנאים כאלה מפתים, כמו הלוואה ללא ריבית או רווח ללא סיכון, זה צריך להדליק לנו נורת אזהרה. אין דברים כאלה. בסופו של דבר, מה שבחינם יתברר כמאוד יקר ללקוח הסופי. בסלייס גמל, כמיליארד שקלים הלכו לאיבוד, באמצעות זה שסוכני הביטוח פתחו קרנות גידור או קרנות קיימניות עלומות, ולשם הפנו את הכספים, ובסוף הלקוחות נשארו בלי הלוואה, או יותר נכון הם נשארו עם ההלוואה אבל בלי הקרן או בלי הקופת גמל. אז ראינו במקרה של סלייס, ראינו במקרה עכשיו של החברה הזו יודפיי פיננסים שמנסה לאתר כספים תמורת עמלה, ראינו קבוצות פייסבוק שהמליצו על מניית OST, כבר יש מניות חדשות שממליצות עליהן, להצטרף לקבוצה ולקבל המלצה ולהרוויח. בסופו של דבר אותה מניה ירדה $9 ל-15 סנט, אז כל מי שחושב שהוא יכול להרוויח, שיסתכל על הפסד כמעט מוחלט של ההשקעה שלו. אז מה שאפשר לעשות זה להיות חשדן, לא להתפתות לקבוצות בוואטסאפ, לא להתפתות להצעות שאנחנו מקבלים ב-SMSים, ולעשות שיעורי בית, להכיר את האתרים השונים שמאפשרים לנו להשיג את המידע ללא עלות כמעט, ובלי לשלם שוב לסוכנים על הדרך עמלה מאוד גבוהה. גם בית המיסוי הוא מאוד חשוב. ברגע שאנחנו פודים, ואותה חברה הפעילה לחץ על אותם לקוחות כדי שיפדו את הכספים, וככה גם יוכלו לשלם לה 20%, אז יש גם בית מיסוי, שיכול להגיע ל-35% מס על פדיון מוקדם. אז עבדנו קשה כל החיים, עשרות שנים. בסוף יוצא, זה גם מה שהשופט אמר באישור התביעה הייצוגית, בסוף יוצא שאנחנו משלמים 35% מס ועוד 20% עבור האיתור במרכאות, ונשארים עם מחצית מהפנסיה שאמורה לשמש אותנו בגיל מבוגר למחיה השוטפת. נושא חשוב מאוד. אילן רוזנברג, שותף מנהל בקרן הגידור ארביטראז' ואליו. תודה רבה. תודה לך. אנחנו נצא כעת להפסקה קצרה.